וואלה גזון, איזה יום היה לי היום. אתה יודע כמה כסף עשיתי היום בקריפטו? מה, איפה אתה משקיע? משקיע ב-USD. נחמד. עשיתי אני היום משקיע $1,000,000. בסולנה, אתה יודע כמה כסף זה עושה שם? וואו, שמעתי, המניה עלתה. או שהם בשמיים. דווקא בירידה, לא? סולנה, תשמע, היא מאוזנת כזה, זה לא... זה מניה לאנשים שרוצים שהכסף שלהם יהיה נזיל יותר, אתה מבין? ראיתי. וואלה. תראה אותו, לגזון. מה זה, בוא מסכן. בוא אליו. האנשים, מה זה, אדוני, מה אתה עושה פה? אני גר פה כבר חודש, קר לי פה, חודש? כן, וואו. יש לי פה מים מקולקלים. אתה אומר, מה, נעזור לו? כן, וואלה. אתה צריך עזרה, חבר? כן. בוא איתנו, בוא. אתם לא חוטפים אותי או משהו, נכון? לא, לא, הכל מה טוב. פתאום, נראה לך. אתם נראים בחורים מה תכונים. יש לך? אנחנו אנשי עסקים. אצלנו פה, נכון? אתה לא טועה. כן, החלנו פה, קרוב. יופי. תגיד, גבר, אז מה השם שלך? קוראים לי דן. אני פה, דן יש לי הוא- פה... דן קלים, אני גר פה כבר חודש, במה אתם עובדים? אנחנו נדל"ן, אתה יודע, משקיעים. כן. יאללה, בוא אחי. בוא נקנה לך איזה... מה אתה רוצה וואלה. לדבר אלינו? נכין לך מה שאתה רוצה. אני רוצה רוצה צ'יפס, המבורגר המבורגר. וקולה. אין בעיה. וקולה? סבבה, בוא תשב פה כבר נארגן לך את האוכל. שף פה. כן, אני כאן. בוא, אני צריך... רוצים פה להזמין בבקשה. יופי. מה תרצה, דן? אני רוצה המבורגר, קולה רגע, שנייה, אני וצ'יפס. אכתוב את זה. כן, לא אוקיי. תתחיל להזמין מה אתם? מה אתה רוצה דן. להזמין? מה אתה רוצה המבורגר, המבורגר. צ'יפס וקולה זירו. איזה תוספות? חסה, עגבניה, אתה רוצה? חסה עגבניה. חמוצים, אתה אוהב? לא, בצד, אתה אוהב משהו? לא, זהו. אוקיי. צ'יפס. מתובל או לא מתובל? מטובל. אוקיי. איזה טעמים תרצה בצד? לא צריך. אוקיי. וקולה או מים? קולה. אוקיי, יום טוב. 10 דקות זה מוכן. יאללה. גברים הם שהם קונים להומלס אוכל? וואי, באמת? איזה גברים הם? וואו. איזה גברים. בואו נחבר את האוכל. וואלו. אני מגיע. טוב, האוכל שלכם מוכן. נתתי לכם את העסקית שלנו. בבקשה. תודה קחו, רבה. קחו. נלך לכם את זה קח השולחן. דן. הנחתי תודה לכם. רבה. תאכלו. עמי. לקחתי, וואל, תודה רבה. טוב, אם תזכרו משהו, תקראו לי, נקרא אוקיי? לך הכל טוב. יום טוב, יאללה, תאמו. יום טוב. טוב, מה דן? שלום, אדוני. שלום. אתם רוצים לא, לאכול תודה משהו? רבה. עכשיו הכל אכלנו, טוב. הכל בסדר. תודה רבה. תודה רבה על האוכל. יום טוב. עכשיו בבקשה, אתה אחי. רוצה. אתה רוצה מה, ללכת לקנות בגדים? כן, גם הנה, אסור הנה, לך הנה, הנה, יש לסיגריות. לך חנות, יאללה, תחנה פה. וואלה, מה זה תודה, באמת? הכל טוב, בוא חבר. נקנה לך איזה חליפה יפה, תתלבש יפה. החלום שלי זה להיות איש עסקים. הכל טוב, נעזור לך. וואלה, תודה רבה על הבגדים. נראה טוב, נכון? וואו, נראה וואלה, טיל, נראה אחי. טיל. יאללה, בוא. בוא ניקח אותך, אתה רוצה אני יכול להסתפר, להסתפר? לעשות כן, קצת כן, תספורת? צריך. וואי, איזה חליפה יפה. הכי טוב בחנות לקחת. הנה, פה הורדתי כבר את התיק, זהו, אני כבר לא... יאללה, בוא ניקח אותך פה להסתפר רגע. וואלה, מה זה תודה? וואלה, זה לא מה אתה רוצה מובן לעשות מאליו. בשיער? לא יודע, בא לי איזה מולט. מולי, אתה אומר. יאללה. תודה רבה, באמת, אף אחד לא יעשה את זה. זה, את הספר הזה, אני מכיר אותו בגיל קטן, שתדע. ספר טיל. הדבר הכי טוב בעיר. כן, ששון כהן. עם מלא. יאללה, בוא. וואלה, יצא וואי. טיל. כן, יש לכם אולי איזה בית להביא, בדקת משהו גם ככה בצבע, בקטנה? רואים? וואלה, יש לי איזה בית. וואלה, אני אשמח. אני נותן לך, יש לי איזה בית. טוב, עוד שני הגענו, לא לגזון?
כן, זה פה... פה ימינה. פה אתה יכול כבר להכין אותך בחניה בשמאל. יופי, הנה פה. וואי, מה זה תודה. בעד מה? בחיים אף אחד לא עשה לי את זה. יאללה בוא. בסדר. איפה הבית? שכונה של עשירים. כן. אחלה בית יש לך פה. אתה יודע, לא הבית הכי טוב בעולם, אבל בית עדיין. שיסדר אותך במקום משהו. פה הבית, לא? יאללה, בואו. הנה יופי, יאללה, כנסו. טוב, נעשה לך סיור קצר פה על הבית. אוקיי. פה יש לך את הסלון. פה אתה יכול לשבת כן. בחברים, לעשות מה שאתה רוצה, אתה יודע. מה שבשעות המונה שלך. הופה, יש לי כאן מקרר. פה יש לך אני פה, אתה יודע, מטבח, אתה יכול להכין לעצמך אוכל, יש כן, גם אוכל במקרר. אתה יודע, יש לך פה אחלה מקום. בוא אני אראה לך את החדר שלך. מקום גדול, אה? כיף, כפי שאתה רואה, כן. אתה יכול פה, יש לך פה הרבה כן. אוכל. כן, כן, לקחת לי פעמיים. וואו. בוא אני, יש לך פה, פה, וואלה, כן, צריך מקלחת. להתקלח. איך אתה... זה להתקלח? כן, כן, אחרי זה. פה יש לך מיטה שאתה יכול לישון בה, מיטה זוגית, פינוק. אוקיי. ויש לך פה ארון פה יש לך בגדים? ארון, יש כן. לך פה. וואי, מה זה תודה באמת? אולי לא רוצה לבקש ממך עוד משהו, אני אשמח לו אולי קצת כסף. אין בעיה. כסף. וואלה, אתה במקרה יודע, יש עליי נסלק קצת, אותך. אתה יודע. חכה, אתה רוצה להתקלח קודם אולי, ואז כבר לא, נעלה? לא, אני אחרי זה אתקלח בנחת. יש לכם אולי אין קצת בעיה. כסף? כן, קח. אפילו לא הרבה. וואו. צריך 50,000, אתה יודע וואי, מה זה שתסתדר עם תודה? זה. בוא נלך להפקיד את זה בינתיים. יאללה. את הכסף, יאללה. אחרי זה נחזיר אותך הביתה, ונדבר. יאללה. אבל הצלתם אותי, באמת, אני עם 50,000 בבנק. הכל טוב. זה מה מה זה שיכולנו לעזור לך. יאללה. בוא נשים אותך בבית. יאללה, הנה פה נוריד אותך פה. ונשמור את המספרים אחד של השני, הבאתי לך טלפון מקודם, נכון? כן, כן, וואלה, מה זה תודה, באמת. מה השם עוד רק? אני דוס הרנסנס. הלאג משהו, נכון? כן, יאללה. רק זו. טוב, בוא רגע נחליף. בואי אוקיי. נחליף. לשתף לכם? שלי. כן. כן, תשתף לנו שיתפתי שלנו, לדוסה. שיתפתי לך. שתפתי גם לך לגזון. דוקטור. דן. יאללה. יאללה. טוב, יאללה. נדבר היה דן. נעים יאללה, ביי, תודה חברים יקרים, אוהב אתכם. יאללה. ביי. יאללה, יום טוב. היה נדבר נעים, דן. ביי, תודה יאללה, חברים כיף יקרים, אוהב להכיר אתכם. אותך. ביי. יאללה, יום טוב. וואלה. אתה רעב לגזון? וואלה, כן, אני בא לאכול. יאללה, בוא נאכל פה. וואי, אתה אתה זוכר פה שמצאנו את ההומלס? וואי, כן, אני זוכר לפני מה שבוע. מעניין מה איתו. מה הסיכויים דקה? מי זה כאן? זה לגזון ודוסה? כן, מי זה? כן, מי זה? אתם רציניים? דן, מה אומר? בדיוק דן? דיברנו עליך. אימא'לה, אני יואו, לא מה? מאמין. מה הסיכויים? תשמע, אני לא מאמין. זה עולם קטן, מה יואו. איתך היום? וואלה, אני מה, פה, אתה אני עכשיו שוטר? שוטר, כן, פה ושם. וואלה, כל כן, הכבוד, איזה התחלתי להשקיע התקדמות פה עשית? בקריפטו וזה, כן, גם אתה? כן, יופי. כן. וואלה, מה זה תודה על כל השבוע הזה? בעד מה?